כל מי שרוצה שיהיה לרוח הקודש בחיים שלו, שיקשיב לדבר הבא, דבר מטורף לחלוטין. אחים יקרים ואהובים, הארי הקדוש, שהוא היה קודש קודשים, מלאך בדמות אדם, יכל לדבר עם אבנים, עם עצים, משהו שאין דברים כאלה. אומר הפלא יועץ שהארי הקדוש, עליו גדולתו, קדושתו, כל הדברים הטובים שהוא עשה, הייתה סיבה אחת של הארי הקדוש היה רוח הקודש. מה הסיבה של הארי הקדוש היה רוח הקודש? אומר הפלא יועץ, כי הוא היה שמח בזמן עשיית המצוות. כל מצווה שהוא היה עושה, היה שמח במצווה, מתרגש מהמצווה. היה שומר שבת, מתפעל, אני שומר שבת, מקיים את רצונו של מלך מלכי המלכים, מניח תפילין, שמח בזה. אחים יקרים ואהובים, המסר הוא ענק. יש הרבה אנשים שעושים מצוות, אבל השמחה חסרה. השמחה זה החלק החשוב ביותר בעשיית המצווה. לשמוח שאנחנו עושים את רצונו של מלך מלכי המלכים, שאנחנו מקיימים תורה ומצוות, רק על זה אנחנו צריכים לשמוח. שיהודי מניח תפילין, שאישה שומרת על הצניעות, אחד שומר שבת, כל אחד ואחד מה שהוא עושה, לשמוח בעשיית המצווה. וגם אנחנו נזכות לרוח הקודש. אוהב אתכם, בהצלחה גדולה.